אנחנו ממשיכים בקורס שלנו פתרון של משוואות לוגריתמיות. הפעם בפתרון המשוואות אנחנו נעזר בחוק הזה, בכללים האלה. אם יש לי לוג של משהו ועוד לוג מאותו בסיס, לא כתבתי את הבסיס, אבל הבסיס פה חייב להיות אותו דבר. לוג A ועוד לוג B ויש אותו בסיס, אנחנו יכולים לכתוב את זה לוג A כפול B. וההפך, אם זה מופיע ככה, אנחנו יכולים לפרק את זה ככה. בואו נראה, אותו דבר עם מינוס לוג A מינוס לוג B, אנחנו יכולים לכתוב את זה לוג A חלקי B, וההפך, מפה לפרק את זה ככה. תלוי לפי הצרכים שלנו. בואו נראה את המשוואה הזו. יש לי לוג 5x ועוד 1 מינוס לוג בסיס 5, 2x מינוס 1 שווה 1. איך נטפל בדבר הזה? השאיפה שלי שיהיה בסוף יהיה לוג של משהו שווה. אז אני רואה פה את החוק הזה ממש קופץ. אז בואו נהפוך אתכם תחת לוג 1. מה החוק אומר? A חלקי B. x פלוס 1 חלקי 2x מינוס 1. נכון? A חלקי B. שווה ל-1. לפי הגדרת הלוג, זה הביטוי שבתוך הלוג, הוא שווה ל-5 בחזקת 1. 5 בחזקת 1 שווה לזה. אז x ועוד 1 חלקי 2x מינוס 1 שווה ל-5 בחזקת 1, שזה 5. מהשלב הזה סיימנו עם לוגריתמים. עכשיו זו משוואה, בואו נפתור אותה בעזרת כפל בהצלבה. הוספתי פה 1, זה כפול זה. x ועוד 1 שווה 5 כפול זה, זה 5 כפול 2x, 10x, 5 כפול מינוס 1 זה מינוס 5. x'ים לפה זה 9x, מינוס 5 לפה זה פה, זה 6. x שווה 6 חלקי 9, שזה 2 שליש. רק מה, בואו נבדוק שזה לא גורם לביטוי פה, שבתוך הלוג להיות שלילי, כלומר שזה בתחום ההצבה. ניקח רגע מחשבון, מעשה, 2 חלקי 3 ועוד 1 זה 1 ו-2 שליש, זה חיובי, אין מה לדאוג. פה, כמה זה? זה 4 חלקי 3, 2 כפול 2, מינוס 1, אין בעיה, זה שליש. בסדר? אז הפתרון שלנו בסדר גמור. ואנחנו כבר ממשיכים לדוגמה הבאה. ביי, להתראות.